שם הריקוד, לך אשזור שיר, מתחילים ברגליים תואמות ומסיימים ברגליים תואמות בימין. שלושה צעדים. שלושה צעדים, ענפה, צעדה תימנית, ציר פונים פנים למרכז, יד הבן מאחורנית, הבת תופסת את היד, ואנחנו עושים סיכול, עלייה על ימין ימינה, אחורה וקדימה. פה אנחנו עוזבים את הידיים ונכנסים למרכז בימין. שלושה צעדים פנייה שמאלה, שלושה צעדים חזרה, מסובבים את הבת ומחליפים מקומות, ואנחנו עושים אותו דבר נגד כיוון התקדמות. בואו ניקח את זה פעמיים מפה. בימין, שלוש, ארבע, אחד, שתיים, ענף, צעדה תימנית, ציר, סיכול, לאחור, אחורה, קדימה, נכנסים למרכז פנייה החוצה, החוצה, מסובבים את הבת, מתיחה, מחליפים מקום והתחלה, אחד, שתיים, ענף, צעדה תימנית, ציר, סיכול, עלייה על ימין, אחורה וקדימה, יוצאים, נכנסים, מסובבים את הבת, שני צעדים ועוצרים כשהפנים אחד אל השני. מפה אנחנו מחליפים מקומות כמו בשבתי מים, ברגל ימין. ימין, שמאל, ימין, ואוחזים יד שמאל ליד שמאל. מפה הבת עושה מתחת ליד של עצמה סיבוב שמאלה, אחד, שתיים, שלוש, ואנחנו נעמדים לכיוון התקדמות, אחיזת מותן ואחיזת שמאל למעלה. הולכים שלושה צעדים קדימה. שלושה צעדים פונים ימינה, שלושה צעדים הולכים אחורה, וצעדה תימנית על המקום. מפה הבת עושה פנייה שמאלה, הבן מלווה אותה, ונשארים לעצור לשנייה. אחד, שתיים, שלוש, מסתכלים אחד על השני, ואז עוזבים ידיים ונפרדים. ימין, שמאל, פנייה, שמאל, ימין, עוצרים. אנחנו פה יוצרים איזשהו רווח קטן, יש לנו כמו התפרצות של משהו, אז אנחנו עולים על ימין, ימין, אחד, שתיים, שלוש, וסיבוב על שתיים, כשאנחנו מסיימים, כשהפנים של הבן למרכז מעגל, הגב של הבת למרכז מעגל. ואנחנו מוסיפים דרוך סיכול, צעדה תימנית, ואוחזים שוב את הידיים. בואו ניקח את כל הקטע הזה מההתחלה. אנחנו סיימנו עם האחיזה, אנחנו מחליפים מקומות. אחד, שתיים, עצור. עצור. שלושה צעדים פנייה. הולכים לאחור פנייה. צעדה תימנית, הבת. הולכים, חוזרים. עלייה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. דרוך, סיכול, צעדה תימנית ואחיזה, וכל הקטע חוזר שוב. אחד, שתיים, פנייה. קו מעגל קדימה. שלושה צעדים פנייה, שלושה צעדים לאחור. תימני, הבת פונה, נפרדים. אחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, שלוש. פה יש שינוי, אין את ההתפרצות. אנחנו עושים סיכולים אחד אל השני. ימין, שמאל, תימני לאחור, הבת פונה, מעבירים ידיים למותניים ועושים משקל שמאלה וימינה. משקל, משקל, וצ'ה, צ'ה, צ'ה, וכל הריקוד חוזר מההתחלה. סיום הריקוד בקטע הזה, אנחנו עושים ידיים על המותניים, אנחנו עושים משקל, משקל, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, ועוצרים. צל יופייך שוזרת במבואות העיר דמה על פנייך כענבל נטף הוא אל שלולית המים כנטיפת ספיר את ידי סוגרת כי כתיפה לא תפת כש
אשר שתי וערב זאת ביקשה נפשי הדממה מופרת כשעל על צונח לי ולך הרגע מה עוצה בקשי Yeah.